מה, איפה אתם באזרקות השנה? השנה אנחנו אצל ההורים של הילד. אבא שלה יגן ממד עצום כזה, כי כל המשפחה המורחבת מגיעה. אזעקה, אזעקה. כן. שנה שעברה היינו אצל ההורים שלו, אז אתה יודע, צריך לעזר. צריך. איפה אתה היית בקודם? קודם היה עמוד איתן. עמוד זעם? עמוד עשן. עמוד ענן. עמוד ענן. עמוד ענן הייתי, הייתי בחול. עבר לי ככה, לא הרגשתי איזה בכלל. זה לא עבר סבבה גם כן, אבל היה לי קצת קשה, כי ההורים שלי הם מחמירים, הם כאילו שומרים חצי שעה בין הזקה לשגרה. חצי שעה. חצי שעה. אבא שלי היה בפיקוד העורף, זה מהכבדים. מה, אתה לא נוסע להורים שלך? אצלנו זה לא עובד ככה, לא בדיוק מקפידים, אתה יודע, כל אחד מתמגן איפה שבא לו. וואלה. כן, אמא שלי בממ"ד, אבא שלי בחדר המדרגות, סבתא שלי בסלון. וואי, חבל. כן, אתה חייב לעשות איתנו אזעקה פעם. וואי, אתה חייב, אזעקה אצלנו זה פיצוץ. באמת שהפעם התארגנו כבר כמה חברים לעשות כזה אזעקה ביחד. קצת מזרונים, וויינט, רוני דניאל ככה. רוני דניאל, ברור. טוב, תשמע, אנחנו חייבים לעוף, כי יש פקקים, אני לא רוצה להיכנס אחרי כניסת האזעקה. לא, אז יאללה. טוב, אז שיהיה לכם כיפת ברזל. כיפת ברזל. מתי נכנסת לכם האזעקה, תגידו? אצלנו זה נכנס 15 שניות. 15 שניות? 15.